One-two תעשי. One-two. זהו. גדוס, אלן. היי. אם אני אתחיל אפילו על קצה הציפורת, לתאר כמה אני אוהב צמחונים, טבעונים, פלצפנים, פלצפניות, חכמולוגים של אוכל, כולם יתחילו לבכות. אבל אני לא רוצה שאנשים יבכו, אבל בכל אופן, כן. חייבים להבין שישנם לפחות שני הבדלים בין קבוצת אוכלוסייה שנולדה בשביל לאכול וליהנות מהחיים, לבין קבוצה שנייה שהיא אוכלת בשביל לחיות, והיא מנסה לייפות את מה שהיא זה, בכל מיני אמירות כאלה של סגנון זהב הגלון, כזה מרץ, כזה חכמולוגים. אז בחרתי בשני סיפורים. אוקיי. שאני קורא להם שני סיפורי חביתות. שני סיפורי חביתות, הם ידגישו, ואחרי הסיפורים, הכל יהיה מובן למה בדיוק אני מתכוון. הייתה לי מסעדה פה על יד הבית בסטריה, לצערי הרב, בהתחלה נתתי גם ארוחות בוקר. ארוחות בוקר זה סיפור, צריך להביא את העובדים מוקדם, ולאנשים יש כל מיני דרישות, ובא זוג ואומרים לו, אנחנו לא רבים, תביא לנו רק מנה אחת. כן. כל החוכמה היהודית לדורותיה מתגלמת בהזמנות של ארוחות בוקר במסעדות כפריות. ואני כבר מתארגן, עושה לי קפה, יוצא החוצה, מגיע זוג, השעה אולי שבע, ומגיע הזוג, הוא ניגש אליו, אומר, בחיית רבק, תעשה טובה, תעשה לנו שני קפה. אני אומר, תהיו אורחים שלי על הקפה. אני אומר, לאיזה קפה אתם רוצים? הוא אומר לי, הפוך. אני אומר, לא, אין בעיה. אני מזמין אותם שישבו, עושה להם שני קפה הפוך, ונכנס ממה להמשיך לעבוד. אומר, רבע שעה, אולי קצת יותר. הוא אומר לי, תגיד, יש אפשרות נקבל ארוחת בוקר, אנחנו כבר נעשינו רעבים. אני אומר לעצמי, כבר הסתבכתי איתם, מה יכול להיות? נעשה להם גם ארוחת בוקר. אני אומר להם, יש סלט, יש זה, ויש שתי ביצים לפי בחירה. אז הוא אומר, אני רוצה חביתת ירק, והיא אומרת, אני רוצה עין הפוכה. מכין, איך מכינים חביתת ירק? דבר ראשון, אתה שם פטרוזיליה. אתה שם בצל ירוק, אתה שם בזה, קצת ככה מסביב, אבל המסה של החביתת ירק, איפה שלא תלך, זה פטרוזיליה. אני מביא לו את החביתה, הוא אומר, תגיד, יש פה פטרוזיליה? אני אומר לך, חביתת ירק, בטח יש פטרוזיליה. הוא אומר לי, כולם יודעים שאני לא פטרוזיליה בחביתה. אני אומר לו, מי זה כולם? הוא אומר לי, כל מקום שאני בא, הם כבר מכירים אותי, הם יודעים. אמרתי לו, אני לא מכיר אותך לא. ביקשת חביתת ירק, לא אמרת, לא רוצה פטרוזיליה, לא זה. הנה זה, לא, בחייתק, תעשה לי אחרת בלי פטרוזיליה. איזה חביתת ירק? על הרסי. עשיתי לו בלי זה. שאני נותן למדם את החביתה ההפוכה, אז אני רואה שהביצה ההפוכה, אני רואה שהביצה בסדר גמור, ולא התחיל אפילו לאכול. אני אומר לה, סליחה, משהו ב... בביצה לא בסדר, היא אומרת לי, בטח לא בסדר.
אני אומר לה, מה לא בסדר? היא אומרת לי, אתה לא יודע לעשות... ביצה הפוכה. אני אומר לה, מה אני צריך ללמוד? היא אומרת לי, היום שמגישים חביתה, עין הפוכה, קוראים לזה ביצה תחרה. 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 מה זאת אומרת? תחרה. מה זאת אומרת? מליטים יותר את המחבת, ושאתה שופך את הביצים, הביצים בשוליים הן מתפצפצות, וזה יוצא כמו, כמו תחרה. וזה בבוקר. זה סיפור אמיתי גם? אני התחלתי. מה? זה סיפור אמיתי? אמיתי אמיתי. עוד לא התחיל היום. אמיתי אמיתי. עוד לא התחיל היום. עוד לא, אני לא מפוקס, מנהלת משמרת לא הגיעה, העוזר שלי לא הגיע, אתה יודע, הכל הולך, זה. אמרתי לגברת, עם כל הכבוד אני מצטער. על התחרות. היא אומרת לי, אתה חוצפן? אמרתי לה, למה אני חוצפן? היא אומרת לי, הסברתי לך. הסברתי לך איך לעשות את ה... עין, כמו שאני אוהב את תחרה, אז בבקשה תעשה את זה, כמו שאני אוהב את תחרה. אמרתי לה, באמת, חבל שאני אקלקל לשנינו את היום. אמרתי לכם, אתם אורחים שלי, תלכו, תהיו בריאים, נזכור עניין. היא אומרת, לא, אני רוצה את הפרטים שלך, אני אכתוב עליך ב... לא, באינטרנט יש, באתר, שאתה לא יודע איך... לעשות ביצה תחרה. אמרתי לה, יש לי הצעה בשבילך, אפילו החבר שלך פה לידך, עופו לו אותו, לא רוצה לראות אתכם בעיניים. טוב, הוא פיור. היה לי באותו יום או איזה שבוע אחרי זה עוד איזה קטע, מאז הפסקתי עם ארוחות בוקר. אבל זה סיפור בכדי להבין... מה זה נקרא ציבור שבא ורוצה לאכול איזשהו דבר מביצים, ובעל העסק לא יודע אפילו מנגד מי, איך לשרת את זה. זה סיפור מספר אחד.